תראי, היום אנחנו בעצם מבינים שה-VR יודע לתת מענה לאתרי החיפוש. בעצם אנחנו מקבלים סנכון חודשי, ומה שקורה זה שאדם שרוצה לבוא ולבקר בישראל יכול לקבל בעצם תמונה מדויקת למסעדה, ומבחינת יעדוף אנחנו נמצאים למעלה ברשימה. באמצעות ה-VR אנחנו מקבלים תמונה של 360 בחלל. אפשר לראות סריקה ברורה מאוד לתוך מה אתה הולך להגיע. היום בתחום המסעדנות אוכל הוא לאו דווקא נמצא בראש הרשימה. אנחנו מבינים שכל נושא של חוויה ואירוח זה דבר מאוד משמעותי וחשוב. אז בעצם בתור אדם שרוצה לצאת עכשיו למסעדה, יכול לקבל תמונה מאוד ברורה לקראת מה הוא מגיע. ואז אנחנו יוצאים תיאום ציפיות מאוד ברור. המוצר הוא נגיש, הוא כיף, הוא חווייתי מאוד. ההקמה היא מאוד מהירה, מאוד זריזה. העלויות מאוד הוגנות, value for money נהדר, בעצם אחד המוצרים הטובים היום שיודעים להציע.